אני אספר לכם סיפור, לא תאמינו. מרן הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, זכותו תגן על כולכם, אמן. קודש קודשים, רבנו עובדיה, שר התורה. כשהוא היה צעיר לימים, הוא התארס עם אישה אחת. תקשיבו, לא תאמינו לסיפור. הוא התארס עם מישהי. הגיעו לשבוע לפני החתונה. שבוע לפני החתונה. בזמנה, מה היו עושים? מתראים פעם אחת שבוע לפני החתונה, ולא מתראים שבוע עד החתונה. להתכונן לאגרופים שאחרי החתונה. הוא נפגש איתה. מה את רוצה לעשות? הוא שואל אותה. הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, את הסיפור שאני מספר לכם, שמעתי באוזניים שלי. ממרן הראשון לציון, שיבדל לחיים ארוכים, הרב יצחק יוסף, שליטה. שם ישמרו ויחיהו. הוא סיפר את הסיפור הזה, אבא שלו סיפר לו, מרן הרב עובדיה, עליו השלום. היא אומרת לו, אני רוצה שתיקח אותי לקולנוע. את הרב עובדיה. היא אומרת לו, הוא הולך להתחתן איתה. תבינו, יש סמלת קלה, חליפת חתן, איזה קולנוע היה פעם, אני לא יודע. אולי תיאטרון, שחור לבן, טרזן קופץ על העצים, לא יודע מה. לא יודע מה היה. היא אומרת לו, קח אותי לקולנוע, אומר לה, איזה קולנוע? הלגי, אנשים חרדים. הרב קולם ספרים, תורה, מצוות, שולחן ערוך, בית יוסף, ראשונים, גמרות. מה את דברת, גברת? היא אומרת לו, כולם, כל החברות שלי התחתנו, עשו איזה. אמר לה, אני לא עושה את זה. אחים יקרים. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא ביטל את החתונה. שבוע לפני החתונה. תנסה לחשוב על זה. מה הוא אומר כשהוא בא לכולל? אין חתונה? כבר ההזמנות יצאו לדרך, נשמה. הרצים יצאו דחופים. ביטל את החתונה. היא לקחה אותו לבית דין תורה. טבע אותו. אמרו לו, הבית דין פסקו לו, אתה צריך לפצות אותה על זה שביטלת את החתונה. מאיפה יביא כסף? היה צעיר, אתם יודעים שעד גיל 30 לא היה לו שעון? לקנות, שעון לא היה לו, שעון. בגיל 30 תלמידים קנו לו שעון. עניות, אני מרוד, תפרן, ממש תפרן. מאיפה יביא לכסף? הלך למנהל של הישיבה אחת, סמוכה לבית שלו, כנראה שם זה היה. אמר לו, תשמע רבנו, אני צריך לתת הרבה כסף לאיזו אישה אחת, בחורה. אני אתן לי לעשות פה איזו עבודה מסוימת, ותן לי איזה כמה שקלים, אתה יודע, משהו מזערי, תן לי משהו. אמר לו, תראה, אתה יכול לסדר פה את הספרים אם אתה רוצה, אבל זה בשתיים בלילה. הרב עובדיה, צעיר. אמר, תשמע, אין לי ברירה, מאיפה אני אביא כסף? אני לומד תורה, אני רוצה לעבוד. כל היום לומד, הגיע שתיים בלילה, בית מדרש עומד להיסגר, הוא אוסף את כל הספרים, מסדר אותם. הוא נותן לו כל יום, לא יודע, 50 רובל, 40, לא יודע מה זה הפעם. נותן לו קצת כסף, והוא חסך, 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 שילם את הכל. אתם איתי? יופי. סיים איתה. ברוך השם, הרב הכיר את הרבנית מרגלית, עליה השלום, זכותה תגן על כולנו, אמן. חי איתה באושר ואושר. בגיל 90, שהרב הגיע לגיל 90, מתי הוא נפטר הרב? באיזה גיל? 93. בגיל 90, אישה מאוד מבוגרת, צועקת בכניסה, אני רוצה להיכנס לרב, לקבלת קהל. תנו לי להיכנס לרב, יש לי משהו אישי להגיד לו. מי המשהו אישי? מה אתה יודע? מה זה משהו אישי? הרב פה, מה זה אישי? אני חייבת להגיד לו מה, התחילה לצעוק. אמרו לו, תכניסו אותה. נכנסה. אומרת לרב, הרב, אתה מכיר אותי? אתה זוכר אותי? אמר לה, מה שכבה מיוד ב'? מאיפה אני? מה לי ולך, גברת? אני רוצה ספרים, מה לי ולך? היא אומרת לו, הרב, אתה היית אמור להתחתן איתי. אמר לה, אני? היא אומרת לו, כן, אתה ביטלת את החתונה שבוע לפני. וואי, וואי, זאת את. היא אומרת לו, הרב, תראה מה זה, היום אני אלמנה, אין לי אוכל, אין לי זה, יש לי בעיות של כסף וכולי. הרב אמר מיד לפל בה, לעזור לה, לתת לה כל יום שישי אוכל וכל מה שהיא צריכה, לשבת, כל מה שהיא צריכה. תראו מה זה אהבה, אהבת ישראל שיש לרב. ואז היא אומרת לכבוד הרב, תשמע, כבוד הרב, אני חייבת להגיד לך משהו, לא רק בשביל זה באתי, באתי להגיד לך משהו חשוב יותר. אמר לה מה? תדע לך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך מאוד. אמר לה מה? אומרת לו, כי אני ערירית, אין לי ילדים, יש לי בעיה של פוריות, אני לא יכולה להביא ילדים מהעולם. ואם לא היית עומד בניסיון של הקולנוע ובא איתי, היית מתחתן איתי, לא היו לך ילדים היום. לא היה ילקוט יוסף, לא הלכה ברורה, לא כל הספרים של כל הצדיקים של הילדים שלך. אם לא היית עומד בניסיון, תבינו חבר'ה, אתה עומד היום בניסיון, אתה לא יודע מה זה יזכה אותך עוד 10, 20, 50 או 70, 80 שנה קדימה.
עכשיו קיץ, חופי ים, עניינים, לא הלכת. חבר אומר לך, בוא, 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 לא הלכת. ויתרת. ויתרת על קולנוע, ויתרת על חוף ים, ויתרת על פאב, ויתרת על דיסקוטק, על מועדון. תדע לך, נשמה, תורה שלי, אתה לא יודע מה שמזכה אותך. הנקודה הראשונה, חבר'ה, זה לכולם יש ניסיונות. אם הגדולים נפלו קורח, מי אתה שלא תיפול גבר? מי אנחנו? מי אנחנו?